שלום, שמי רחל נתנאל. אני שמחה להזמין אתכם לעין כרם. עיר היסטורית, עיר היסטורית, והסיפור פה, כמובן, לנו המאמינים בפרט, מאוד מיוחד. זה סיפור על יוחנן המטביל שנולד כאן בעין כרם, והוא היה לפני ישוע, כמו שכתוב בכתובים, אליהו הנביא יבוא יום לפני המשיח. ואני כל כך שמחה להזמין אתכם לראות את המקום, את הכנסיות, ולשמוע את הסיפורים שיש לי לספר לכם על ישוע ועל יוחנן ועל הכנסיות. אנחנו פה, בית נתנאל, מרכז לביסור ולאחדות בין ערבים ויהודים, מבשרים על ישוע כמשיחיים ומנהלים שיעורים בימי ראשון עם מנו קלישר ובימי שישי קבלת שבת, וחוגגים את החגים היהודיים הישראלים. כולכם מוזמנים, אתם פשוט תהנו לראות את המקום ולשמוע את הסיפורים ההיסטוריים שנעלמו מאוזניכם, כי אף אחד כנראה לא לימד את זה בבתי הספר. כולכם מוזמנים בשם ישוע המשיח. תודה רבה.